שבת, אלך ורוב שבת. שבת שלום וברך, כל עם ישראל. השבוע נלמד תורה נפלאה ומופלאה של רבי מישבצה, פרשת בחוקותיי. כך כתוב, ואכלתם ישן נושן. מדברים פה על נפילה, אדם נופל, נשבר. מה זה ישן? מעשה שהאדם עשה שהוא כבר מתחיל להתייאש ממנו. מה זה נושן? מעשה שכבר מיואש אצלו. יהודי חושב, אוי ובוי, איך הגעתי למקום כזה? אין לי דרך להיחלץ מפה. איזה פלא של וורד, אומר, הבטיח הקדוש ברוך הוא, אומר הרב משבצה, שברגע שאתה מתקן את זה, וישן מפני חדש תוציאו, אתה הולך בדרך חדשה, אתה רק פונה את עצמך, אתה יודע מה קורה? הקדוש ברוך הוא מבטיח לך שעוד יגיע לאדם הנאה מאלו המעשים. הנפילה עצמה, זה הולך להיות המתנה הכי גדולה שלך בעולם. אתה הולך, ואכלתם ישן ישן, אתה הולך לאכול הפירות מזה, כי השם יתברך ירפא וייתן אותם לטובה. הקדוש ברוך הוא לוקח את הנפילה שלך, את הזץ הכי חזק שלך בחיים, הופך את זה למתוק, וזה הולך, כי הנפילה זה מעמיק אותך, מרחיב לך את הדעת, את התודעה. זה הולך להיות הדבר הכי גדול שקרה לך, הדבר הכי גדול, הכי טוב, שקרה לך בחיים. ברגע שאתה פונה את עצמך לטובה, ישנו מפני חדש תוציאו, ואכלתם תאכל את הפירות, מהנפילות, מהזץ הכי גדול, מהמכשלות הכי גדולים, שקרו לך בחיים. Yeah.